שלום טוב. אני מניחה שהייתם במתח רב לפני ההחלטה הזאת של בית המשפט העליון, ואחרי שנדחה הערעור, אפשר להגיד שאתם מרוצים הבוקר הזה? אני אומר לך, אני, מה שקיבלו האנשים הזאת, לא הרבה. זה אני ביקשתי מבית המשפט העליון לפני שבועיים לעלות להם המעצר של מעצר עולם לכל אחד. זה לא נתלם, זה שטויות במה שעשו במוחמד, שרפו אותו כמו נאזם, זה לא הרבה. אני ביקשתי מראש הממשלה ומשרד הביטחון ושר הביטחון להרוס להם הבית לפני שנתיים, ואמרו לנו אי אפשר להרוס להם בגלל הם יהודים. זה אי אפשר לעשות ככה בין יהודים וערבים. חוסיין, שופטי בית המשפט אמרו שהריסת בית אינה מהווה ענישה אלא הרתעה, ועבר יותר מדי זמן בין העבירה לבין הדרישה שלכם להרוס. לא, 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 הם לא צודקים. הם לא צודקים. הם גמרנו בית המשפט בחודש ארבע, רק חודש אחרי בית המשפט במרכזיה, בבית המשפט המרכזיה, חודש אחד, לא הרבה. אבל שגמרנו בבית המשפט המרכזית, גמרנו ועשינו הזה, ביקשנו לרוס להם הבית, אבל אמרו זה הלך הזמן, זה לא נכון. אז מה, אפשר להגיד שאתם מאוכזבים הבוקר? אנחנו, תשמע, אנחנו, מה הם עושים בערבים, אותו דבר. שביל לא יהיה, זה מדינה אפרטהייד, לא יהיה בין ערבים ויהודים, כלום. אתה חייב למה שעושה בערבי, עושה ביהודי, זה אותו דבר. אבל בערבי, אם היה ערבי שרף יהודי, מה עשה במשפט? נתן להם 20 פעם מעצר עולם, הרס להם הבית ועצרו כל המשפחה. מה עשו להם הזאת? לא עשו כלום. מה זה מעצר עולם אחד לבן אדם, שרף בן אדם? זה לא הרבה. אבל אתה חושב בעצם שאין שוויוניות? מה? אני אומר, אתה חושב בעצם שאין שוויון בין מה שהיו עושים לבן אדם יהודי שהיה עושה את המעשים האלה לבין בן אדם ערבי שעושה את המעשים. תשמע, לא מעניין אותי ערבי יהודי. אני מעניין אותי מי שעושה בן אדם זה נאזם. זה נאזם, לא, זה לא משנה אצלי יהודי ערבי. מי שעושה בן אדם זה נאזי. מה אתה מחכה מחר אם אתה נותן להם פחות מעצר עולם שנותן לאנשים יסרפו עוד אנשים? אתה חייב לרוס להם הבית, חייבים לעלות להם הבית מעצר עולם בשביל אנשים אחרים לא עוד יסרפו עוד אנשים. אולי מחר יסרפו אחד היהודי, מי ידע? מי יודע? מצד שני, חוסיין, אתה רואה כאן את בית המשפט אומר שזה היה פיגוע אסטרטגי והוא מותיר את העונש על כנו, הוא לא מקבל את הערעור של הרוצח והוא משית עליו את אותו גזר דין, מאסר עולם ו-20 שנה. אתה לא חושב שזאת הרתעה מספיקה? באמת, אני לא הבנתי מה השאלה. השאלה אם אתה באמת, אנחנו רואים את בית המשפט העליון דווקא כן מקשיב לכם, הוא השאיר על כנו את העונש של הרוצח, אתם לא חושבים שזה מספיק? זה לא מספיק, לא. אני אומר לך, לא מספיק. אמי חייב להם, נתן להם יותר מ-10 פעמים מעצר עולם. בשביל אנשים כמו הם, נאזם, שמנת עונסוריין. גזענות. לא יהיה גזענות כמו אנשים הזו, גזענים, יתנו, יסרפו עוד בני אדם. אולי אמרתי לך, אולי מחר יסרפו אחד יהודי, מי יודע? כן, חוסיין אבו חדיר, תודה רבה לך על הדברים האלה, אביב שלם. בבקשה. אוקיי, ביי.